שלום, שמי רן פרחיה, אני גר בכפר סבא, אני בן 43, נשוי לאשתי טליה, ויש לי בן נועם, בן 2 ו3. בעצם הסיפור הזה נוצר בהשראת הבן שלי. אני אוהב לכתוב סיפורים ושירים, אבל הסיפור הזה במיוחד נגע בי, וראיתי אותו שהוא באמת מוכן ובשל לצאת כספר. הסיפור הזה מדבר על ילד שמנסה להציל את העולם, סוג של גיבור על, כמו שאנחנו רואים בסרטים גיבורים אחרים שרוצים להציל את העולם. פה ילד מנסה להציל את העולם בצורה הקטנה והמינורית שלו, בצורה התמימה שלו, וזה שהוא רוצה בעצם להציל את השמש משקיעתה. הסיפור הזה יש בו משהו חדש, משהו עם ערך חינוכי, משהו קצת נחמד ונעים, ואני יודע שמי שקרא אותו, לפחות מהסביבה הקרובה שלי, מאוד נהנה לקרוא אותו. אני מאוד אשמח אם תעזרו לי להוציא אותו לאור בכל תרומה שתוכלו, כדי שגם אחרים ייהנו ממנו, ונוכל בעצם להביא ברכה עם הסיפור הזה לעולם ולעשות את ההשקה של הספר.